תמי מנס, שלום. שלום וברכה. מנהלת אגף ב' לביקורת השלטון המקומי, וזה אומר שאת יכולה לתת לנו לפחות חלק מהתשובות על מצבם של הגשרים בישראל. אם היית צריכה במשפט אחד, עוד לפני שנתחיל את, את השיחה הזו בינינו, להגיד מה מצבם של הגשרים, מה היית בוחרת להגיד לי? אז העניין הזה באמת קיבל ביטוי בשני דוחות שאנחנו הכנו, אחד מהם פרסם ב-2010 והשני עומד להתפרסם באוקטובר. מצבם של הגשרים משתי בחינות עיקריות הוא בחירה. אנחנו בשבילנו במשרד, הכתובת בעצם הייתה על הקיר, אנחנו ראינו את זה כבר מזמן, ואני אתחיל ואני אגיד לכם שני דברים. א', כדי שגשר יוכל לשמש בביטחון את הציבור, צריך שני דברים. א', תקן שיקבע את הדרישות ההנדסיות להקמה שלו, ולא פחות מחשוב מזה גם תקן שיקבע את סדרי התחזוקה של הגשר, שבכל העולם המתוקן ישנם תקנים כאלה קיימים כבר משנות ה-60 בעקבות כל מיני אסונות שקרו בקשרים. עכשיו צריך לזכור שגם גשר שהוקם כהלכה צפוי לפגיעות במשך השנים, פגיעות של תנועה של כלי רכב של אנשים וגם פגיעות של טבע, אסור לשכוח את זה, גם רוחות, שיטפונות, רעידות אדמה, קורוזיה וכו'. לכן הנושא של תקן, של תחזוקה, הוא מאוד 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 חשוב. עכשיו התייחסה, יש בעניין הזה של תקנים להקמה, יש התייחסות אומנם בחוק התכנון והבנייה, אבל ההתייחסות בתקנות היא מאוד לא מסודרת, מאוד מפוזרת, מאוד לא ברורה, לא בהירה, ולכן בעקבות זה ועדת זיילר כבר קבעה שצריך לעדכן ולשדרג את כל מה שקשור לנושא של תקינה ותחזוקה של מבנים בכלל. את הגשר הזה הספציפי שהייתה עליו אתמול, האסון הזה, התאונה הזו, בדקתם? רגע אחד. הקשרים בארץ, יש גורמים רבים שמקימים, מתחזקים ואחראים לתקינות של הגשר. בדרכים בין עירוניות, בדרך כלל זה חברת נתיבי ישראל, או רכבת ישראל, או פי 6, תלוי. בדרכים שנמצאות בתוך הרשויות המקומיות, הרשויות המקומיות אחראיות לתחזוקה. עכשיו, מה שאנחנו מצאנו, אני לא רוצה לדבר על הגשר הספציפי הזה, ואני לא יודעת אם בדקו אותו או לא בדקו אותו, לפי איזה תקן, לפי איזה בדיקות שנקבעו. אין כרגע תקן שמשרד התחבורה חייב לגבי הבדיקות שצריך לעשות בגשרים קיימים. אני לא רוצה לדבר על הגשר הזה. באופן כללי אני יכולה להגיד לך שהמצב הוא בחירה, מכיוון שיש אלפי קשרים במדינה. רשויות מקומיות אפילו לא יודעות כמה קשרים יש להם, מי בנה אותם, לפי איזה סטנדרטים, מי מתחזק אותם, האם היו בהם פגיעות או לא היו בהם פגיעות, מה הסטטוס שלהם, אף אחד לא יודע. יותר מזה, אין אף גורם במדינה. זה כאוס לגמרי מה שאת מספרת לי, יותר גרוע ממה שצפיתי בשיחה הזו. זה תואר בדוח שלנו מ-2010. אני יכולה לתת לך אפילו פוריות שבעירייה אחת שאנחנו ביקשנו לקבל את מספר הגשרים, שיש רק מספר, אפילו לא סטטוס, אמרו לנו מספר מסוים, כשאנחנו בדקנו מצאנו בערך 60% יותר מזה. באיזו עירייה? זה פורסם בדוח של 2010. תזכירו לנו, כי לא כולם קראו את הדוח הזה. אני ניסיתי עכשיו לקרוא 27 עמודים, אז אני אשאל אותך אם זה תל אביב, זה קריית גת, זה חיפה, זה רמת גן, חיפה. אז יצא משהו מקריאה של 27 עמודים, כן. עכשיו באותו דוח אנחנו גם תיארנו את התקנים שקיימים בעולם, זה לא דברים שאנחנו אימצנו, זה דברים שקיימים ודורשים דברים מסוימים. אבל הנה כאן למשל החברה שמתחזקת את הגשר הזו, שזה חברת נתיבי ישראל, אמרה, שמעתי במהלך היום שהייתה בדיקה של הגשר הזה לפני כמה חודשים, אבל אין לנו יותר מדי פרטים, לא יודעים איזה בדיקה נעשתה, איזה בדיקות עושים, איזה טיפול נותנים לגשרים האלה. אם למשל גשר אחד היו כמה מסעיות שנתקעו בו, ואפשר רק להניח שזו לא התמונה הראשונה שקורית בגשר. מי אחרי תאונה קודמת מטפל, בודק, רואה שאין איזה חשש? יש? זה הדברים בדיוק שאמורים להיקבע בקוד הבנייה, שכרגע, נכון להיום, נמצא בהכנה. הממשלה החליטה על הכנה של קוד כזה, שהוא מאגן את כל הדרישות לטיפול בגשרים באיזה קוד מסודר שהוא נקרא קוד הבנייה הישראלי. הקוד הזה נמצא בהכנה משנת 2006,
עדיין לא עבר את כל תהליכי האישור הסטטוטוריים. חלקים מסוימים ממנו כבר הוכנו, אבל לא אושרו, ולכן נכון להיום הוא לא מחייב. אז למשל לגבי חברת נתיבי ישראל, אני יודעת שהם בעצמם, החברה הכינה נועל כזה של תחזוקה, אבל הנועל הזה הוא היה ללא הנחיה של משרד התחבורה, והם ממש שיווו להנחיה מקצועית ממשרד התחבורה שלא ניתנה להם. טוב, משרד התחבורה, אנחנו שואלים אותם על גשר ומקבלים, הנה עכשיו קראנו תגובה ארוכה על מצבם של המסעיות בישראל והחקיקה שקשורה אליהם. אני רוצה להגיד לך שהמצב אפילו עוד יותר חמור ברשויות המקומיות, מכיוון שבעוד שבחברת נתיבי ישראל, שזה כל הקשרים שנמצאים על דרכים בין עירוניות, יש איזה שהן הנחיות שהן בעצמם הכינו והן לא הונחו מקצועית, ברשויות המקומיות גם זה לא קיים. זאת אומרת, גם זה, מה צריך לעשות בגשר, מתי לבדוק אותו, באיזה תדירות, מי האנשים שמוסמכים בכלל לבדוק גשר, מה הדרישות ההנדסיות שמבקשים בבדיקה כזאת לגבי בסיס הגשר, לגבי הקורות, לגבי המסעים, כל זה לא קיים. אומרים כאן חלק מהמומחים שקשורים כמובן בחברה שמטפלת בגשר הזה, נתיבי ישראל, ושמעתי גם אותם היום, אומרים אין מה לעשות, נתקעה מסעית, נסע מהר, המנוף שלה היה מורם, גשר לא יכול לעמוד בדברים האלה. אומנם? אני לא רוצה להתייחס שוב באופן עקרוני. הגשר הזה הוא נמצא בבדיקה, ואף אחד לא יודע האם הגשר התמוטט בגלל הבנייה שלו, בגלל התחזוקה שלו, או בגלל באמת כוח פיזי שהופעל על הגשר מהמסעית. אני לא יכולה לקבוע את זה, אבל כל הנושאים של התקינה של הגשר, שהם קובעים גם גובה, גם מחומרים, גם כל זה, זה אמור להיקבע בקוד הבנייה, כמו שאמרתי לך, עדיין לא אושר סטטוטורי. איך זה יכול להיות? למה מחכים? תראי, הוראות מסוימות נמצאות גם כיום בחוק התכנון והבנייה, אבל כמו שקבעה ועדת זיילר, הם לא מספיקים להבטיח, הם לא התנאים המינימליים להבטחה של שלום הציבור. זאת אומרת, הקוד היה אמור לסדר את העניין הזה. מה קרה? פנינו למכיני הקוד בזמנו, ב-2009, והתשובה שקיבלנו זה שהקוד הוא מסובך, ארוך, הוא כולל הרבה פרקים, ואכן הם עובדים עליו, אבל עדיין לא עבודה מ-2006. מה קרה עם הדוח שלכם מ-2010? כמה מן הגשרים תוקנו? כמה ליקויים לקחו שם בחשבון וסודרו? אז זהו, חלק מהרשויות החלו להכין אינוונטר, קודם כל להכין צי. רשימת מלאי בכלל. מה יש להם? לא יודעים איזה גשרים יש להם. בוודאי, כי צריך לזכור, זה אולי יפתיע אולי גם אותנו, שחלק מהגשרים בכלל הוקמו על ידי חברות פרטיות, ומי שאחראי על התחזוקה זה החברה הפרטית, אבל העירייה היא זו שצריכה לדרוש מהחברה הפרטית את התחזוקה של אותו הגשר, או יש גשרים שזה באחריות שלה הבלעדית. אז קודם כל היא צריכה לדעת מה יש לה, ובאיזה מצב נמצאים הגשרים שנמצאים אצלה. האם הם עברו פגיעה, לא עברו פגיעה, האם הם עומדים בדרישות למשל של עומסים מסוימים, מה התכן שנקבע, האם הם הוקמו כדין או לא כדין, האם מישהו פיקח בזמן הקמתם, כל הנושאים האלה צריכים להיסקר ולהיבדק, וחלק מהרשויות התחילו לעשות בעקבות הדוח הזה את הסקר הזה, ואפילו קבעו איזשהו מדרג של טיפול בקשרים לפי רמת המסוכנות שלהם. האם המדרג הזה הוא קוים או לא קוים, אני לא יכולה להגיד לך בשלב זה. את מספרת לי, ולא תוכלי לתת פרטים על פי חוק, על דוח נוסף שצריך לצאת, על מצבם של הקשרים, והקפוע בראות אותו. אמור להתייחס לחברה שהגשר שהתמוטט עכשיו הוא אחד מהדברים שבאחריותם. חברת נתיבי ישראל. חברת נתיבי ישראל. את יכולה לתת לי רק איזושהי כותרת מהדוח הזה? אני לא מוסמכת. הדוח התפוצם בעוד תקופה קצרה בסוף אוקטובר, ולכן תוכלו לקרוא גם... אבל זה דוח, כמו שאת רואה את הממצאים שיש, יש פה בוודאי כבר עיינת בהם, זה דוח שאנחנו, הציבור, נשמח לראות את הממצאים שלו, זאת אומרת... בהחלט, זה דוח שיפור... לא במובן הזה, במובן שהממצאים יהיו שם חיוביים,
או שיש לנו מהדוח הזה עוד סיבה לדאגה? לא, בוודאי שעולו שם ליקויים, וחלק מהם כבר עולה בדוח של 2010. אנחנו במשרד מבקר המדינה רואים את הנושא הזה כנושא מאוד חשוב, מכיוון שכל נושא הגשרים בארץ הוא די פרוץ. ואני יכולה להגיד לך יותר, כי אנחנו פנינו למשרדים שונים שחשבנו שיש להם איזושהי מגיעה לתקינה של גשרים, וכל אחד אמר, זה לא תפקידי, זה לא אחריותי, זה אחריותו של מישהו אחר. כך שהנושא הוא מאוד פרוץ, אנחנו ראינו את זה כבר, הכתובת בשבילנו הייתה מזמן על הקיר, וראינו לנכון לטפל בזה, ואכן הכנו שני דוחות, לא דוח אחד אפילו. תמי מנס, האם האסון הבא הוא רק עניין של זמן? אם לא יעשו במיידי לתיקון המצב, אכן, אכן כן. תמי מנס ממשרד מבקר המדינה, תודה רבה לך. תודה, להתראות. פרסמות. מיד חוזרים עם אסתי פרז.